ראית אותו פעם אחרונה? מה? איפה ראית אותו פעם אחרונה? אני סתם לא יודע. לא שואלת איפה שמת אותו, אני שואלת איפה ראית אותו. אם הייתי יודע איפה הוא, אז הייתי יודע איפה הוא. אני שואלת איפה שמת אותו, שואלת מתי השתמשת בו פעם אחרונה. טוב, נעמה. בדקת בקערה בכניסה? זה לא שם. בדקת? זה לא שם, נו. סמק. מה? מה? מה את רוצה? מה אני רוצה? מסתכלת עליי כאילו אני איזה גן חיות. מה יש לך? סבבה. רוצה שתמצא את הארנק, סבבה? שתעזרי לחפש אולי. כשאני מנסה לעשות מיליון דברים במקביל, אז אתה יודע, מה זה? לא הולך. או, הנה, יוצא לה. יוצא לי? אין לי זמן לזה עכשיו, נו. זה שנתי שאני מאחר על העבודה כי איבדת את הארנק? אני לא איבדתי את הארנק. לא איבדת? לא, הוא פה איפשהו. נכון, היא פה איפשהו. איפה זה איפשהו? הנה, הוא הגיע לפה, נו. טוב, יאללה, אני ממש ממהר. רגע. היי, וואלה. מה חמוד? היי, הכל בסדר, מה לך? לחצת. בסדר, סליחה, זה... הכל בסדר. מה רצה? הוא שכח את הארנק. עשה אותו? כן. טוב, אני חושבת להתקלח. נעמה? ראית הארנק שלי? הארנק שלי הוא היה פה בסלון, בקערה. מה? הארנק שלי היה פה. איך הוא נראה? ארנק רגיל כזה, אני יודע. מה זה רגיל? רגיל, חום. חום של בנים כזה. מה זה רגיל? אני אומר לך, ארנק חום, רגיל, נראה כמו כל ארנק, כאילו מה אפשר להגיד? זה לא... זה לא הארנק שלי. נראה לי... לא. אתה לא הולך לשום מקום. אורן, בוא נדבר רגע. לא, אני לא רוצה לדבר על זה. אחי, תקשיב שנייה. אחי, תקשיב. כן, אני יודע, אני מבין שאנחנו בסיטואציה כאילו... סיטואציה? כן, בסיטואציה לא פשוטה ולא נעימה. אני מבין את זה, פשוט אני חושב
שיש לכם כמה דברים, אולי שאתם צריכים לדבר ביניכם, כאילו... מה הסיטואציה שאת מזדיינת עם הבוס שלך? קודם כל אני לא הבוס שלה. אבל אתה כן מזיין אותה, נכון? עמית, דבר שני, זה סופר לא בוגר איך שאתה מתנהג בסיטואציה. וואלה, זה לא בוגר. כן, כן. עמית, אני מבקשת שתלך. לא, הוא לא הולך לשום מקום עד שאני לא מסיים איתו. מסיים איתי? כן, מסיים איתך. בוא תסיים איתי, בוא נראה אותך. אורן, אפשר שנייה שנתמודד עם הסיטואציה? לא, את לא, זה אני שמתמודד עם הסיטואציה. אני מנסה לדבר איתך. את לא בוגד בי עם הבוס שלך, ואז את אומרת שאני לא בוגר. אחי, אני לא הבוס שלה. עמית. אם הוא עוד פעם קורא לי אחי, אם הוא עוד פעם קורא לי אחי. אתה יודע, שנתיים היא כמו אוויר בשבילך, ופתאום אכפת לך ממנה, אה? די, תפסיק. מה די? כי הוא עוד פעם עושה את זה. עוד פעם? כן, עוד פעם אתה בא לפה, וכאילו פתאום אכפת לך ממנה. תגיד, אתה זוכר אותה בכלל? היא קיימת בחיים שלך? אה? יש לך מושג שהיא בוכה כל יום במשרד? אתה יודע את זה? שהיא מרגישה כמו אבק לידך, כמו פאקינג אבק, כמו כלום? אתה יודע את זה? שבא לה למות, אתה יודע? עמית, אני מבקשת שתלך אני בבקשה. מנסה פשוט להסביר. תלך, פשוט תלך. כמה זמן? חודשים. זה טיול לאילת עם החברות, זה היה... כן. לא יודע למה לא דיברת איתי? לא יודעת, לא הצלחתי. לא דיברנו בכלל. נכון. אני מצטערת. זוכרת את הפעם ההיא שנסענו ונשרף לי המצבר, תקענו איזה 3 שעות. לא. את לא זוכרת, נו, שהיינו בדרך למסיבה של ניטאי? כשהיינו בתיכון כאילו? כן, בתיכון. כן. אז עצר איזה מישהו וחיפשתי את הכבלים ולא מצאתי את הכבלים. אני בסוף הם היום מתחת למושב של הנהג. ואמרת שאת שומרת את העצבים שאני אהיה בני 40 ותתפסי אותי בוגד בכם המזכירה. עכשיו סתם לא כעסתי. איבדתי כבלים של רכב ברכב. ארנק שלי. סליחה. שאלת אותו שם בבוקר. תודה. תשמור עליו.